רבותיי, תדעו לכם שכל אחד לפני שבא לעולם הזה, בורא עולם משפיע אותו. ראיתם פעם טקס השבעה של חיילים? אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! הקדוש ברוך הוא השביע כל אחד לפני שנולד. אני משביע אותך, תהיה צדיק ואל תהיה רשע. אני נשבע שאני אהיה צדיק. ויצא יאיר לפיד. זה נשבע להיות צדיק, המדרוב הזה. ותראה מה יצא, ויצא העגל הזה. מה? אתם יודעים איזה פדיח האדם הולך לאכול בשמיים? בוא נה, אתה יודע שאתה נשבעת? הוא רואה את זה מולו. זה שם כבר אין את מה שאנחנו בתוך גוף, אנחנו מוסתרים. שם הכל גלוי. אתם יודעים איזה פדיח אותם דעת הולך לאכול? כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. מה זה? אומרים חזל, תכרע כל ברך זה ביום המוות. כולם קורעים. לא משנה מי אתה, מה אתה, אחלה גבר, עבריין. הולך ברחוב, חזה מנופח, כמו טבש. שם כולם עכברים, בתוך המחילה. שמים בפנים, סוגרים, ביי. לא משנה מי אתה, ראש ממשלה, ראש העיר, ראש המן, ראש מרדכי. לא מעניין אותי מי אתה. בתוך האדמה, סוגרים. תכרע כל ברך, תשבע כל לשון, כל לשון נשבעה לקדוש ברוך הוא. אני נשבע לך שאני אהיה צדיק. נו, שומרים על השבועה הזאת? אני צדיק או צדיקת? שאלה קשה. לכן רבותיי, האדם צריך לראות איך הוא מתעלה, איך הוא משנה דרך, איך הוא מתגבר על היצר. יש יצרים, רבותיי, אני לא מדומיין, אני יודע מה אתם עוברים ביום יום, אני יודע כמה הרחוב קשה היום, ואני מנשק ראש של כל אחד מכם, ואני אומר אשריכם ואשריכם חלקכם, אבל אל תהיו פריירים, הקשיבו לי, ידידיי, יש לכם כוח, אל תזלזלו בו, אל תהיו פריירים, אל תתנו לעולם להטעות אתכם, ואל תתנו לעולם לקחת אתכם למטה, תרימו את העולם אליכם ולא תרדו אתם לעולם. אל תוריד את הראש שלך לעולם הזה. כמו שהרב אומר, הרי הוא יורד ומוריד העולם עמו, או מתעלה ומעלה העולם עמו. קח את העולם אליך ולא תרד לעולם. זה מה שצריך להיות. זה המדרגה שיהודי צריך להגיע אליה. להגיע למצב שאני העבד השם. אנה עבדה דקות שבריחו. אני העבד של הקדוש ברוך הוא. יש ניסיונות. אף אחד לא אומר שלא. אתה תקבל עליהם שכר אינסופי. כמה קושי הניסיון היה, כך גודל השכר שלך יהיה.